אלינטל צריך לעשות את הסיבוב מול פייגנבוים. עכשיו דמירוביץ' חודר להרחבה מול זבילי, פנימה. 1-0, הפועל פתח תקווה. וככה משחקים כדורגל. כדור הולך פנימה. אלה, דמירוביץ', המסירה מצוינת של ניבטל. ניבטל מרים את הראש, רואה דמירוביץ' מגיע מאחור. 1-1 מול זבילי. 1-0 להפועל פתח תקווה. ועכשיו את צפריים עם 4 מול 6, יכולה לעשות משהו. מוטי פליטר חותך אל המרכז, דוד קבדה בצד שמאל, ופליטר עדיין עם הכדור. העבירה של ברייקוביץ', יקבל גם את הכרטיס הצהוב, אדום. פליטר מנסה לקחת לברייקוביץ' את הכדור, הקרואטי מכשיל את פליטר, פליטר שולח מכה, ברייקוביץ' שולח אגרוף, עמית קליין שולח את אפס, ברייקוביץ' החוצה. כדור חופשי לזכותה של פתח תקווה אחרי עבירה על גולן דרי. זהו דמירוביץ'. הגיחה, חוצה, אלי אברבנל. הכדור מוגבל לרחבה, אברבנל עם הנגיחה, זה היה קרוב. זהו מוג'ה שמציע אחרי להשתלט. וגם לשגע שם את יוסי דורה. עד עכשיו משחק מצוין של מוג'ה, והכדור הזה בחוץ, אבל היה צריך להיות שם פנדל להפועל פתח תקווה, והשופט עמית קליין לא ראה את תפיסת החוצה. סמין מוג'ה מלמד את יוסי דורה איך משחקים בליגת העל. כדור טוב שלו מגיע עכשיו לניבטל, ניבטל עוצר בחזה, והנה תפיסת החוצה של גבע ברקאי, פנדל ברור. עכשיו מוג'ה, שוב ניבטל עושה את המרות שלו, פעם בצד שמאל. זנדברג מקבל עכשיו את הכדור, וניבטל פנימה, 2-0. שער שלישי העונה לניבטל, אחרי טעות גדולה בהגנה של צפרירים חולון. אלי אברבנל הפיל את המהלך, זנדברג המשיך, וניבטל סיים. המסירה של אלי אברבנל, זנדברג בועט, סבילי עוצר. מה יותר קל לניבטל מאשר לכבוש את השער השלישי של העונה? פתח תקווה תצא להתקפה מתפרצת. כדור אל אלי אברבנל. אברבנל חודר לרחבה מול זבילי, עובר את זבילי. 3-0, הפועל פתח תקווה. כבר בדקה 46. ואם צפרים חולון חשבה שהיא יכולה לצמד כאן את הצעה, עכשיו השאלה היא לא מי, אלא כמה. אברבנל מקבל כדור מצוין, לא מתבלבל מול זבילי, וכובש את השני שלו העונה. והכל ב10 שחקנים. אלי אברבנל עוקף את דודו זבילי, הופעת בכורה. לא קל, לא קל להיות שוער צפרים חולון. אלי אברבנל עם השני שלו. פועל פתח תקווה, עם השלישי. היה פה דרי, עדיין הבוסני עם הכדור. השתחרר ארז אליאב, אין שם עבירה, אליאב יכול להרגיע. ורפי כהן מונע את ההזדמנות הטובה ביותר של צפרירים חולון במשחק. שער אחד העונה לארז אליאב שהגיע מביתר חולון בליגה ג'. עכשיו הוא היה קרוב מאוד לכבוש את השני. אליאב חופשי לגמרי מול רפי כהן. יציאה מצוינת של השוער הפתח תקוואי. בולט. עכשיו אולי יש שם שער סוף סוף של צפרירים, גם זה לא. קרבליס. מה יהיה הסוף? איוון בולט עם ההגבהה. כדור מגיע לקרבליס, רק להכניס אותו פנימה. גם זה לא. יוסי רוזן יכול להוציא את הפועל פתח תקווה קדימה, וזה מה שהוא עושה. ניבטל מוציא את רוזן קדימה. הביתה של יוסי רוזן תוך כדי ריצה, בסיבוב. לא הייתה רחוקה מהשאר. עכשיו שבחון. קבל יפה מניב טל. מקפיץ עכשיו חזרה לטל. פרקוביץ' מחכה לכדור, דמירוביץ' מקבל אותו.
דודו זבילי, צפת שלושה, זה מספיק לו להיום. שופט עמית קליין שם קץ להיסטוריה של צפרים חולון. הפועל פתח תקווה בקלות מנצחת כאן. צפרים חולון ושיה פייגנבוים ינסו לחפש את הניצחון הראשון שלהם העונה במחזור הבא.